זה היה פשוט מדהים, הילדים היו עסוקים כל הזמן. הם שיחקו אחד עם השני, נהנו ולא רצו ללכת הביתה. נגה סמאמל עשו עבודה מדהימה, ממליצים מכל הלב. שמע, פחדנו שיהיה בלגן, הזמנו את מגה סמייל, הילדים היו בעננים. מה היה הכי חזק בבר מצווה? שיש מלא משחקים! אף אחד לא משתעמם, כולם איתי! שלום תושבי ישראל. אתם חוגגים בר מצווה, בת מצווה, יום הולדת או כל אירוע אחר. יש לנו בשבילכם הכל. שולחנות, משחק, קונסולות, נפחים, פתרונות צילום לכל אירוע. וכל מה שצריך כדי להפוך את החגיגה שלכם למושלמת. התקשרו, ואנחנו כבר נדאג. לכל השאר!